טוב, שלום לכולם. תרגול 3 בנושא של תורים, תורת התורים. בכללי, בכל הנושאים האלה שבקורס אנחנו נוגעים בהמון נושאים שונים, שאין כל כך הרבה תלות בין התרגולים השונים, בין הנושאים השונים, ואנחנו לומדים דברים מאוד מאוד חשובים, אבל יחסית על קצה המזלג. אז זה כמו התרגול הזה שאנחנו עכשיו לומדים, זה תורת התורים. אז נתחיל. מה יש לנו בעצם בנושא הזה? אנחנו רוצים, יש לנו איזשהו תור, לדוגמה, תור בסופר, מגיעים כמות אנשים, מגיעים בזמן מסוים, באיזושהי התפלגות מסוימת, בדרך כלל זו התפלגות שנקראת פואסונית, שאני תכף מדבר עליה, אבל באיזושהי הסתברות מסוימת מגיע מישהו לתור. אז זה הדבר הזה, זה average arrival time, זה הלמדה. כמות הפקטות שמגיעות ביחידת זמן. כמות האנשים שמגיעים. N זה כמות האנשים, כמות הפקטות לדוגמה, שאנחנו, הממוצע שאנחנו עובדים עליו כרגע, שנמצאים לי בתור. כמות האנשים שבעצם נמצאים לי בתור גם לסופר. T זה ה-average delay in the server, זה אומר כמה זמן לוקח לי לטפל בסרבר, כמה זמן לוקח לי לטפל במישהו. וליטלס תיאורים זה נוסחה שמקשרת לנו בין הדברים האלה. נוסחה חשובה, שאומרת, נניח ומגיעים לי בקצב מסוים, כמובן ככל שהקצב יותר גדול, אוקיי, שנייה רגע, אז הקצב, הלמדה כפול הזמן שלוקח לי לטפל, שווה ל-n כמות האנשים שיש לי כרגע בתור שמחכים. אז אני אומר, אם אנחנו נגדיל את הלמדה, את הקצב של ההגעה של האנשים, אז כמובן שכמות האנשים שמחכים לטיפול בתור גדל, וככל שאנחנו הדיליי יותר גדול, לוקח יותר זמן לטפל בבן אדם, אז כמובן ה-n הזה גדל. אז זה מה שחשוב להגיד. ומיו זה ה-average service rate. ככל שמיו יותר גדול, הוא לא נכנס בתוך הנוסחה, אבל תכף נראה בו כן נכנס. ככל שהמיו יותר גדול, אז אנחנו מטפלים יותר מהר. אז בואו נראה את זה. זה ייכנס לתוך ה-T, לצורך העניין זה מטופל שם. אז איך אנחנו מתייחסים לזה? אנחנו מתייחסים לזה כמכונת מצבים. מה זה בעצם אומר? קודם כל, כאילו, כל מצב הוא memory, זאת אומרת, לא משנה באיזה מצב אני כרגע, אם יש לי בן אדם אחד או שניים או שלושה אנשים, הקצב הגעה, כאילו, אם יש לי שני אנשים למשל שמחכים בתור, זה לא משנה, כאילו, אם יש לי שניים, שלושה או ארבעה, עדיין, אם יגיע לי עוד אחד, לא תלוי בסטט הנוכחי. זה מה שנקרא memory list. אני חברתי עכשיו משני אנשים לשלושה אנשים, זאת אומרת, יצטרף לי מישהו אחד, זה לא תלוי באם יצטרף לי מקודם עוד מישהו, או עכשיו הולך להצטרף לי עוד מישהו. זה memory list. ההסתברויות האלה של קצב הגעה או קצב הטיפול לא תלויות במצב הנוכחי, זאת אומרת לא תלויות, תלויות רק במצב הנוכחי ולא תלויות במצבים קודמים. זאת אומרת, אם מקודם טיפלתי בשני אנשים ועכשיו אני מטפל בשלושה אנשים, זה לא משנה אם מקודם טיפלתי בשני אנשים, זה מה שאני מנסה להגיד. זאת אומרת, רק המצב הנוכחי שכמות האנשים שיש לי כרגע משפיעה לי על מה המצב הבא. זה מה שנקרא memory list. סדר ההגעה, כאילו ההסתברות להגעה של בן אדם נוסף או פקטה נוספת לצורך העניין לתוך המערכת היא קצב ההגעה פויסוני, שמה שהוא בעצם אומר, זה אומר שיש לי איזשהו התפלגות של הגעה של אנשים, שזה בעצם אומר, בעצם אומר, הפרוסס הפואסוני אומר שההסתברות שיגיע לי בן אדם אחד היא נניח לנדה, כאילו X, וההסתברות שיגיעו שני אנשים ביחידת זמן היא קטנה יותר כמובן, וההסתברות שיגיעו שלושה אנשים הוא קטנה עוד יותר, וכל הדבר הזה מתפלג מה שנקרא פואסוני. זאת ההסתברות, קצב הגעה. והקצב הטיפול הוא גם פואסוני, זאת אומרת, אם אני אטפל בפקטה אחד, או אני אטפל בשני אנשים או שלושה אנשים, בשלושה אנשים
ההסתברות לטיפול בשלושה אנשים, שלוש פקטות הוא קטן יותר. בכמה הוא קטן יותר? לפי הפילוג הסתברות הפואסוני. שיש לו ממוצע, שהממוצע הזה הוא הלמדה שראינו מקודם והמיו שראינו מקודם. אנחנו מניחים שיש לנו סרבר אחד, סרבר אחד זה אומר כמו בקופה, שיש לנו קופה אחת ולא כמה קופות שמטפלות, והגודל התור הוא אינסופי, זאת אומרת יכולים להיות לי לצורך העניין אינסוף אנשים שמחכים בתור, ואפשר להסתכל על זה כמחרת מצבים כמו שאמרנו, שכל מצב זה אומר כמות האנשים שיש לי כרגע או פקטות שיש לי כרגע בתור. אמרנו זה יכול להיות אינסוף, אז 0, 1, 2 עד אינסוף. ומה זה מיו ומה זה למדה? זה בשקף הבא. אז ההסתברות שיש לי הגעה אחת בדיוק בין זמן t ל-t פלוס למדה, בזמן הגעה מסוים זה למדה כפול דלטה. סליחה, בין t ל-t פלוס דלטה זה למדה כפול דלטה. אז זה הלמדה כפול דלטה, זה שאנחנו רואים פה, נניח כאילו מ-1 ל-2 או מ-2 ל-3, אמרנו שזה ממורילס, זה לא משנה כאילו באיזה סטייט. והזמן שלא יהיה לי שום הגעה, זאת אומרת אני נמצא בתוך שלא הגיע לי שום דבר, זה 1 פחות למדה דלטה, הסתברות שיהיה לי יותר מהגעה אחת היא 0. אוקיי, זה נניח נתון. כאילו יכול להיות לי או 0 הגעות, no arrival, או הגעה אחת. לא יכול להיות לי יותר מזה. לצורך הדוגמה, זה בדוגמה פה, אוקיי? ההסתברות שיהיה לי טיפול אחד, שאני אטפל בבן אדם אחד היא מיו למדה, וההסתברות שאני לא אטפל בשום דבר בזמן של t פלוס, של t עד t פלוס למדה, זה 1 פחות למדה דלטה. אז וזה נראה בסך הכל ככה. כדי שאני אשאר באותו מצב, זה אומר שאין לי, שנשאר באותו מצב זה אומר ש-no arrival or service, זאת אומרת לא השתנה המצב, אני נשאר עם אותו כמות אנשים בתור, זה המספר הזה. והכמות שאני עובר מ-2 ל-3, זאת אומרת נוסף לי עוד אחד, ה-arrival אחד זה למדה דלטה, וההסתברות שאני טיפלתי זה מיו דלטה. אוקיי. נמשיך. מצב יציב זה מצב חשוב כי הוא אומר בעצם בסוף אנחנו מתעצבים לאיזשהו שלב. איזה שלב? אנחנו יוצאים לאיזשהו מקום שבו אני נמצא באיזשהו מין שיווי משקל שאני יכול כאילו, אני נמצא באיזשהו משקל שעובר רק בין שני מצבים, אוקיי? זה מה שנקרא שיווי משקל. והשיווי משקל הזה קורה לפי הנוסחה הבאה, זאת אומרת שאם אני נמצא במצב מסוים, ההסתברות שאני נמצא במצב מסוים כפול ההסתברות שאני עובר למצב הבא, כאילו נוסף לי עוד אחד, כאילו זאת אומרת כפול למדה דלטה, שווה להסתברות שאני נמצא במצב הבא, כפול ההסתברות שאני חוזר. זאת אומרת, אם ההסתברות הזאת של מצב מסוים כפול לעבור למצב הבא שווה למצב הבא כפול למצב הקודם, זה מצב של שיווי משקל שאנחנו נהיה שם, במצב היציב. אז מה שזה בעצם אומר, אנחנו מגדירים את מיו, את רו, שהוא למדה חלקי מיו, דלטה מצמצמים, ומקבלים סך הכל שהקשר בין המצב P של I לבין P של I ועוד אחד, המצב היציב, סליחה. היחס ביניהם הוא רו. עכשיו, מה שחשוב להבין, אבל הדגשתי קודם, זה שהסטדי סטייט הוא נכון לכל מצב, זאת אומרת, לא משנה באיזה מצב אנחנו נמצאים, באיזה I אנחנו נמצאים, באיזה כמות האנשים שיש לי כרגע בתור, הסטדי סטייט אומר שאני אשאר במצב היציב, אני אשאר באותו כמות אנשים עד כדי, כאילו, אחד. זאת אומרת, הסטדי סטייט אומר שלא משנה כמה אנשים יש לי מנקודת זמן מסוימת, עכשיו אני אסתכל על זה, עכשיו בתור יש לי 5 אנשים, אז הסטדי סטייט אומר שבסוף יהיה לי
5 אנשים, כאילו בסטדי סטייט. או אם עכשיו אני מסתכל על תור ששמתי שם מלכתחילה 10 אנשים, הסטדי סטייט אומר שיש שם 10 אנשים, 10 או 11, כאילו עד כדי 1. וזה מה שבעצם אומר, הנוסחה הזאת, היא אומר שההסתברות שאני נמצא במצב מסוים ואני אעבור למצב העוקב, שווה להסתברות שאני נמצא במצב העוקב וחוזר למצב הנוכחי, וזה בעצם מאפשר לי להישאר באותו מצב. זאת אומרת, כי אם ההסתברות שאני הולך אחורה או הולך קדימה היא גבוהה יותר, אז אני במצב יציב, כעבור מספיק פעמים אני אעבור קדימה, ואז אני אעבור קדימה, אבל סטייט אומר שאני אשאר באותו מצב. ולכן זה נכון לכל i, ואם אנחנו מסתכלים על זה רקורסיבית, זאת אומרת עכשיו ה-p של i מגדירים אותו לפי i פחות 1, אז יהיה rho בריבוע, ובסך הכל מקבלים ש-p של i שווה ל-p של 0, שזה המקור, הסתברות ל-0 אנשים, כפול rho i. זו נוסחה מאוד חשובה, שצריך לזכור אותה. בנוסף לזה, אנחנו צריכים להבין שזה הסתברויות, ולכן בטוח באיזשהו מצב מסוים, ולכן סכום ההסתברויות של i שווה ל-1, נסתכם ל-1, זה הנרמול, יש את הנוסחה הזאת, וההנחה היא שרואו קטן מ-1, זה גם הנחה הגיונית, כי רואו הרי אני מזכיר לכם מוגדר כלמדה, שזה הגעה של פקטות חלקי טיפול בפקטות, וכמובן היינו רוצים שיותר פקטות יטופלו מאשר יגיעו, ולכן זה, אחרת התור יהיה אינסופי, ולכן אנחנו יודעים שרואו קטן מ-1, ואם רואו קטן מ-1, עם הסדרה ההנדסית הזאת, אנחנו בעצם מקבלים את העובדה ש-P0 שווה ל-0. כשמציבים את הדבר הזה בתוך הסכום, מקבלים סכום סדרה הנדסית, וסך הכל P0 יוצא 1 פחות P. אם רוצים לחשב את התוחלת או את הממוצע של כמות האנשים שיש לי כרגע, או פקטות שיש לי כרגע בסרבר, אז זה בעצם ממוצע על פני n, שמה זה בעצם n? n זה i כפול pi. למה זה אומר את זה? זה ההסתברות להיות במצב מסוים, כפול כמות האנשים שיש לי, זה הממוצע המשוקלל. אז ההסתברות שהיה לי 0 אנשים, היא משהו מסוים כפול 0, וההסתברות להיות במצב של 5 אנשים כפול 5 אנשים. ואני סוכם את כל דבר הזה, זה ממוצע, ואני מקבל סך הכל גם כן סכום של סדרה הנדסית. וסכום כזה ראיתם בחדווה, זה לא בטוח שזה הנדסית, אבל סכום כזה ראינו בחדווה, יוצא רואו חלקי 1 פחות רואו, אפשר לראות את זה גם לפי גזירה של סדרה הנדסית, לא צריך לזכור את זה משהו לפה, אבל פשוט הנוסחה זה רואו חלקי 1 פחות רואו. אוקיי, ואפשר גם להגיד, בהינתן שקיבלנו את הממוצע על n, ואז לפי הנוסחה שראינו בהתחלה, נוסחת ליטל, אז אפשר להסתכל על הממוצע של זמן, של הדיליי של פקטה או של בן אדם בתור, שווה לפי הנוסחה של ליטל, יוצא הדבר הזה חלקי רואו, ואז רואו חלקי למדה, קבלים את הביטוי הזה, יוצא 1 חלקי מיו פחות רואו, כי רואו חלקי רואו כפול למדה זה מיו, בקיצור מקבלים אפשר לחלק את המונה במכנה ברואו, בקיצור מקבלים 1 חלקי מיו פחות למדה. וסך הכל הזמן זה הזמן E של T, זה הזמן סך הכל שהבן אדם או שהפקטה מחכה בתור. אפשר להחסיר מזה את 1 חלקי מיו, שזה מיו זה הקצב, אז 1 חלקי קצב זה הזמן. זה הזמן הממוצע של טיפול בפקטה או בן אדם, ולכן הזמן סך הכל שזה E של T, הזמן הגעה שלו והטיפול שלו, שני הדברים האלה ביחד, פחות הזמן הטיפול, נותן לנו את זמן שהוא מחכה לפני שהוא בכלל טיפלו בו, אוקיי? זה E של W, ואם מציבים את הדבר הזה של T,
ומחשבים, מקבלים את הביטוי הזה. זה הזמן שהוא מחכה בתור עוד לפני שבכלל מטפלים בו. אז אלה הנוסחאות, ואיתם אנחנו נעבוד. נעשה כמה תרגילים. אז תרגיל ראשון, יש לנו פקטות שמגיעות בקצב של 100 פקטות בשנייה. זה הלמדה שלנו, זה הקצב הגעה, ויש לנו כל פקטה היא בגודל 200 בתים, והטיפול בהם זה 200 קילו ביט בשנייה, וצריך לחשב דבר ראשון את ה-number of average packet, את n. בוא נחשב את n, אוקיי? כדי לחשב את n משתמשים בחוק ליטל. E של n, זה כמות, זה מה שרוצים לחשב. average number of packets in the server זה E של n. אנחנו יודעים שזה mu חלקי 1 פחות mu. סליחה, row חלקי 1 פחות row, כמו שיש לנו פה. אני צריך לחשב את row. כדי לחשב את row, איך לחשב אותו? נחשב את למדה ואת mu. אז למדה נתון כבר כמו שהוא נתון שהוא 100. נתון פה 100 packets per second, זה למדה. ועכשיו צריך לחשב את mu. מה זה mu? mu זה הקצב טיפול בפקטות. אז מה הקצב טיפול? אנחנו יודעים שכל פקטה היא 200 בתים, והקצב של הטיפול בהם, השידור של 200 בתים הוא 200 קילו ביט פר סקנד. אז בואו נעביר את ה-200 קילו ביט פר סקנד לבתים, 200 קילו בייט פר סקנד. וסך הכל, אם נחלק את זה בגודל הפקטה, שזה, שנייה רגע, עשו פה הפוך, 200, כאילו זה הגודל של הפקטה, העבירו את זה לביטים ולא לבתים. אז הגודל של הפקטה זה 200 כפול 8, זה הגודל שלה. חלקי הקצב, זה 200 קילו, נותן לנו את הזמן טיפול בפקטה. יוצא 0.008. אז זמן טיפול בפקטה הוא 0.08, ולכן הקצב טיפול הוא 1 חלקי הדבר הזה, יוצא 125 פקטות בשנייה. ואז סך הכל מיו חלקי למדה חלקי מיו יוצא 0.8. ולפי הרואו הזה, מקבלים את ה-E של n. בשאלה הבאה, מבקשים לחשב את ה-average waiting time in Q. כמה זמן מחכים ב-Q? כמה זמן מחכים ב-Q? זה כמו שחישבנו מקודם, זה הזמן סך הכל של לחכות בתור וגם לטפל, פחות הזמן של לטפל. זה הביטוי הזה, מקבלים את התשובה. שאלה הבאה, average number of packets waiting in Q, שזה זה שאלה טריקית, אבל בעצם מה שהיא אומרת, כמו שאמרנו, יש לנו X פקטות שמחכות לפני הטיפול בהם, פה הם קראו לזה N של Q, ו-N פקטות שעכשיו בתור בטיפול. אז מחלקים את זה לשתיים, ולכן אם רוצים לחשב את כמות הפקטות שבתוך התור, אז לפי חוק ליטל זה יהיה, אז N הזה, זה נקרא N של Q, אוקיי? waiting in Q, הוא יהיה שווה ללמדה כפול E של זמן הטיפול, לא זמן הטיפול, בדיוק הפוך, זמן לחכות לפני התור. אז הזמן הלחכות כפול למדה, שזה קצב הגעה, ייתן לנו, אז זה זמן כפול קצב הגעה, ייתן לנו את הכמות. אז זה בדיוק מה שמראים פה. ולכן 3.2 זה הזמן הממוצע של פקטות שמחכות בתור. וכמובן צריך להוסיף על זה את הפקטות שנמצאות בתוך הסרבר, כאילו שכבר מטופלות, שזה יצא 0.8. זה סך הכל הפקטות, זה 4, 3.2 הן מחכות בתור. ושאלה הבאה, הסתברות ש10 או יותר פקטות הן בסרבר, הסתברות ש10 או פחות, 10 או יותר פקטות נמצאות בסרבר, זה יהיה, או פשוט לסכום מ-10 עד אינסוף את P של I, או לעשות 1 פחות מ-0 עד 9 של P של I. P של I אמרנו שזה P0 כפול rho I, ולכן הסכום הזה זה סכום סדרה הנדסית.
P0 אפשר להוציא החוצה, שזה P0 זה 1 פחות rho, כבר ראינו מקודם. וסכום של הסדרה ההנדסית זה הדבר הזה. ומקבלים סך הכל את התשובה. אז זאת השאלה הזאתי. אנחנו נפצל את התרגול הזה לשניים, שאנחנו נראה בחלק 2 את העוד דוגמאות באותו נושא. אז נתראה בחלק 2